עניינים מעניינים עם משרד הפרסום דור טו דור. כל שבוע, בכל שבוע, ביום ראשון, בין השעות 10 ל-12, אנחנו פותחים איתכם שבוע בתוכנית עניינים מעניינים, שיחות מלב אל לב, עם אנשים שיעשו את החיים שלנו קצת יותר יפים. רדיו החיים הטובים, כל יום ראשון, בין 10 ל-12, משרד הפרסום דור טו דור. תירם מידע וחקירות, מתמחה בחקירות כלכליות, חקירות פרטיות, איתור עבודים, איתור חייבים, בדיקות פוליגרף, ציוד אבטחה וצילום וגילוי האזנות סתר. משרד תירם מידע וחקירות משלב שיטות חקירה מקובלות עם טכנולוגיית הייטק מתקדמת ומשתמש במקורות מידע וקשרים ענפים בארץ ובחול. תירם מידע וחקירות ותגלו את האמת. חפשו אותנו בגוגל, בפייסבוק או בטלפון 09-8851-855. שלום מאזינים ומאזינות יקרות שלנו, יום ראשון בשבוע, 10 בבוקר, אנחנו ברדיו החיים הטובים עם התוכנית עניינים מעניינים של משרד הפרסום דור טו דור. יש לנו תוכנית מעניינת מאוד עבורכם היום, כמו ששמעתם מקודם, מי שנתן לנו חסות ומשרד החקירות תירם. עוד מעט נעלה אותו על הקו ונשמע ממנו כמה סיפורים עסיסיים לפתוח את השבוע. איתי באולפן מאיר פורט. אהלן מאיר. היי, בוקר טוב. בוקר אור. מאיר פורט הוא מנחה בודדים וזוגות לטקסים מהטנטרה הטיבטית לפי אומנות הדקה דקיני, אמרתי נכון? אמרת מצוין. במגע, במדיטציות ונשימות, מאמן אפקט הפרפר. אפקט הפרפר, ויותר מהכל, גבר נאה. למען ההגינות, אני חייבת לספר לכם, מאזינים יקרים שלי, שאני את מאיר מכירה לא מעט שנים. כך שאני מכירה את תהליך ההתפתחות האישי והמקצועי שלו, ואני בהחלט יכולה להמליץ עליו ממקור ראשון ומידע אישי. אלן מאיר, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. מה שלומך? בסדר, עדי. עברנו שבת נחמדה? עברנו שבת טובה, כן. יופי. עכשיו אני רוצה שאתה תסביר לי ולמאזינים, שכשאנחנו שומעים את המילה טנטרה, מבחינתנו אנחנו חושבים על אורגיות ועל השתוללויות. בוא תסביר לנו ולצופים מה זה טנטרה. טוב, אנחנו בחיים הטובים, לא? כן, חיים הטובים. לא, אנחנו משתדלים לשמור על החיים הטובים. בדיוק. תראי, זה איזשהו מוניטין בעייתי שצץ לטנטרה. זה נובע מזה שבעיקר בעולם המערבי יש המון אנשים שמשתמשים במונח הזה, גם כשזה לא רלוונטי לטנטרה. וזה נכון, נוצר כזה מוניטין, זה לא מה שאנחנו מתעסקים איתו, זה לא מה שנדבר עליו. מה זה טנטרה במקור? מה זה טנטרה? טנטרה זה תורה שנוצרה במזרח, נוצרה באודו. כמה אלפי שנים, לפחות 5-6 אלף שנים, מצאו כתבים מאוד מאוד עתיקים. והיא עוסקת ברוחניות, היא עוסקת בחיבור לטבע, היא עוסקת בחיבור של האדם אל עצמו. אבל דרך הגוף. גם דרך הגוף, אבל יש פה ארבעה דברים, כי אנחנו מדברים גם על הגוף, אנחנו מדברים גם על האנרגיה, גם על הגוף האנרגטי, אנחנו מדברים גם על הפן הרגשי, ויותר okay. מהכל, גם על הפן התודעתי. טנטרה, שזה למעשה אתה אומר, שהיא חיבור לטבע, חיבור לגוף, דרך המודעות ו... הרגש. והרגש. כן. למה זה מקבל קונוטציה מינית? כי יש עיסוק גם בנושא המיני. אנחנו משתמשים הרבה במה שנקרא אנרגיה מינית. אנרגיה מינית זה האנרגיה שאנחנו יוצרים באזור האגן שלנו, באזור איברי המין. שהיא לאו דווקא אנרגיה שאנחנו עושים מאיתה מין, אלא אנחנו יוצרים ממנה. ממש לא. אנחנו יכולים לייצר אנרגיה מינית גם כשאנחנו יושבים פה במשרד. זה לא קשור. אפשר ליצור אנרגיה מינית על ידי נשימה. האנרגיה מינית היא המנוע שלנו. היא יוצרת את החיים שלנו כמו שהיא יוצרת חיים אחרים. אנחנו בסופו של דבר יודעים שמין יוצר חיים. הוא יוצר משהו חדש. ודאי. כן, זה החסידות לא בדיוק משתמשות. לא, לא, זה לא מה שסיפרו לנו על החסידות. זה בדיוק העניין. אז הטנטרה עוסקת, בואי נגיד בערך ככה, כשאני יושב עם אנשים שכמוני ואנחנו מדברים על זה, אנחנו מדברים, אומרים בדרך כלל בין 10% עד 12% מכל העיסוק הטנטרי מתעסק במין ישירות. אז איך למעשה הטנטרה יכולה להיות פועל יוצא או פועל מניב או פועל איכותי לשיפור הזוגיות שלי? כי זה למעשה מה שאתה מתעסק איתו. אתה למעשה חלק גדול ונרחב מהעבודה שלך,
בכל הכלים שעומדים לרשותך, ויש לך המון כלים, שתכף נדבר עליהם, ובעיקר בתחום הזוגי. כן, אז זה משהו חדש שהוא גם קצת יוצא דופן בעולם הזה של טיפול בזוגיות. מה שאני מביא, ואנחנו בסוף נספר גם על איזושהי פעילות מעניינת בתחום הזה. ודאי. אנחנו מביאים איזושהי תפיסה שהיא אמנם באה מהטנטרה, היא באה מהטנטרה ומהטאו, הטאו הסיני. אז למעשה אפשר להגיד שזה מאוד עתיק, אבל זה נחשב חדש בתחום שמתעסקים בו היום. וזה לבוא אל הזוגיות ממקום שונה לגמרי ממה שאנחנו מכירים. זה לא לבוא מהמקום של אני רוצה, או שתעשה בשבילי, תעשי בשבילי, אם אתה עושה ככה, אז יהיה ככה. כל הנושא הזה של לרצות, כל הנושא הזה של לוותר, כל הזמן אומרים לנו תוותרו. אומרים לנו תוותרו, יהיה טוב, יהיה לכם טוב. לא, זה ממש לא זה. אנחנו לא מדברים על זוגיות שהיא ריצוי, ואנחנו לא מדברים על זוגיות שהיא ויתור. עכשיו, לא לרצות ולא לוותר, זה במה הטנטרה. זה עקרונות של הטנטרה. לא לוותר ולא לרצות, או מבחינתי... לא לרצות. לא לרצות, זה אומר מבחינתי, כמעט ולא יכולה להתקיים זוגיות. ופה אני טועה. פה את טועה, זה קורה ככה, כי המודעות בשנים האחרונות... כי ככה חינכו אותנו, כי חינכו אותנו שבשביל לשמור על זוגיות צריך לוותר, וצריך לוותר לפעמים על עצמך ועל הרצונות שלך, ויותר לעשות למען, כדי לשמור על הזוגיות, מה שמסתבר שהוא לא נכון, כי פחות ופחות... אתה רואה אנשים בזוגיות, לפחות רואה. כזו ש... את רואה את זה בסטטיסטיקות של הגירושין. את רואה את זה שזה לא עובד יותר בשנים האחרונות. החברה המודרנית עוסקת בריצוי וויתור, כי ככה נוח. גם כשזה אנחנו מדכאים את המיניות, כשזה גם מדכאים את האישה. כי אנחנו רוצים לשלוט בבני אדם. החברה המודרנית רוצה לשלוט בבני אדם, ולכן היא מחנכת אותם לריצוי וויתור. אז איך למעשה, מה הם הכלים הטנטרים שיכולים לעזור לנו למעשה להגיע לאותה נקודה של לא לרצות, לא לוותר, אבל עדיין לשמור... אנחנו מדברים על פרספקטיבה של זוגיות ואינטימיות. פרספקטיבה שהיא אחרת ממה שמקובל, כי אנחנו רוצים להביא את האנשים למקום שנקרא זוגיות פותרת. זאת אומרת, ליצור, גם אם יש איזושהי, בוא נגיד, יש מריבה וחיכוך. הרי מה קורה כשיש מריבה וחיכוך בזוגיות? בדרך כלל. בדרך כלל אנחנו בורחים מזה. כל אחד מתבצר בעמדה שלו, כל אחד הולך, אתה תישן בסלון, אני אשן פה, או שאני אעזוב את הבית, או שאתה תעזוב את הבית. זאת אומרת, אנחנו בורחים מהמריבה. הריחוק הוא רגשי, הוא פחות פיזי. הריחוק הוא רגשי אחרי מריבה. משהו שמאוד מאוד מקשה אחר כך את ההתחברות בחזרה. זה נכון, אבל תשימי לב שאני השתמשתי במילה חיכוך. אנשים בורחים מהחיכוך. עכשיו, אם נשים לב, חיכוך זה דבר שבדרך כלל מביא לנו עונג. הרי איך אנחנו משיגים עונג ביחסי מין על ידי חיכוך? Okay. זאת הפעולה. עכשיו אנחנו למעשה לוקחים את עצמנו ואומרים בואו לא נתחכך, בואו נברח מהעונג ונברח אל הסבל. זה מה שאנחנו ואז עושים. ואז כשאנחנו לא מתחככים, אנחנו לא יוצרים את אש החיות למעשה. לא יוצרים אש, לא יוצרים את לא יוצרים את האינטראקציה. וכשאני מדבר על זוגיות, אני מדבר על אינטראקציה. הזוגיות בטנטרה מדברת על כך שיש... יש אותך ויש אותי, אבל יש משהו שהוא נוסף, שזאת האינטראקציה, זה הביחד שלנו. נקרא לזה הביחד. קוראת לזה המרחב המקודש. אפשר לקרוא לזה המרחב המקודש, אפשר לקרוא לזה הרבה שמות. אני רוצה להשתמש במילה שנקראת הביחד שלנו, שזה משהו שהוא מעבר לשנינו. זאת אומרת, אם תקחי את הזוגיות ותגידי, הזוגיות היא יותר גדולה מסכום שנינו, מסכום שני החלקים שלה. ואז כשאנחנו רוצים לשמר את הזוגיות, אנחנו רוצים לטפח את הביחד, את האינטראקציה. ולכן, למשל, מריבות זה דבר טוב. אם לא בורחים. אז זה הכלי הראשון שיש בטנטרה, למעשה שאתה ממליץ עליו, אל תפחדו להתחכך. אל תפחדו לריב, אל תפחדו להתחכך, תתמודדו עם עם מה שקורה. תתנו לזה לקרות. תעבדו עם זה. זה אחד. אנחנו מדברים על העצמה אישית, שכל אדם מעצים את עצמו דרך הזוגיות. אוי, זה כל כך נכון. אתה יכול לבוא לזוגיות, בכדי שהיא תהיה שלמה, אתה צריך להיות שלם. אתה חייב לעשות עם עצמך איזשהו תהליך, כדי שאתה תהיה מסוגל להיות חלק משניים. גם, אבל את גם יכולה, קודם כל, ובראשית הכל, להתחיל עם הזוגיות עצמה גם. כי אפשר לגדול בתוך הזוגיות, אם תומכים זה בזה. עכשיו, אני דיברתי קודם על, לא על לרצות ולא לוותר. הנושא הזה של, שאם אני ארצה אותך, אני בעצם, אני אשתמש במילה קשה, זה בעצם נקרא לסרס. כי אני לא מאפשר לך להתפתח, אני לא מאפשר לך לאתגר את עצמך, אני עושה מה שאת רוצה, ואין שום אתגר, אין שום דבר שיגרום לך לצמוח. אז ברגע שאנחנו מסכימים, שנינו, וזה צריכה להיות בהסכמה, כי אם אין הסכמה, אז הזוגיות תתפרק. אוקיי. ההסכמה צריכה להיות שגם את וגם אני מסכימים להעצים אחד את השני,
ולא משנה מה המחיר של זה, גם אם אנחנו רבים, גם אם אנחנו לא מסכימים, גם אם יש איזשהו דבר בדרך שגורם לנו לאיזשהו ויכוח או מריבה, אנחנו עדיין מסכימים שאנחנו ממשיכים להעצים זה את זו כל הזמן, ולא מוותרים. ופה נכנסת הטנטרה, בוא ככה נחדד את הכלים שיש לטנטרה. זאת הטנטרה. הטנטרה היא למעשה איזשהו תהליך שמאפשר לכם כזוג להכיר, להיכנס פנימה, לאפשר. הטנטרה מחברת אותנו קודם כל אל עצמנו. העניין הזה של לכבד את עצמי, לתת כבוד למי שאני. עכשיו, אנחנו הרבה פעמים לא עושים את זה, כי אנחנו נמצאים במצבים מאוד פתולוגיים כאלה. אנחנו גורמים לעצמנו כעס, אנחנו גורמים לעצמנו עצב כל הזמן. אנחנו מחפשים, מתמכרים לנושא הזה של להיות מסכנים, להיות קורבנות. עכשיו, זה לא כבוד אל עצמי. ודאי שלא. אז הטנטרה אומרת, לא, בוא נעשה הפוך. תכבד את עצמך, תיתן לעצמך את המקום שאתה קיים בטבע. אתה קיבלת מהטבע את כל העוצמה, את כל הכוחות הקיימים. למה אתה בורח מזה? תכבד את עצמך, תן לעצמך את המקום הראוי לעצמך. אני חייבת לעשות פה קצת סדר. אוקיי. טנטרה. כשאני אומרת טנטרה, אני רואה זוג, לאו דווקא בקונוטציה מינית, משולב גוף בגוף, מאזין ומקשיב אחד לשני ממקום רגשי, ממקום פיזי. אני טועה? את לא טועה, אבל זה לא הכל. זה לא הכל. אז בואי נתחיל רגע עוד פעם מההתחלה. בדיוק. מה זה טנטרה? טנטרה, המושג טנטרה במקור שלו זה להתרחב, לצמוח ולגדול. אוקיי. זה קודם כל מכוון אליי עצמי. אוקיי. זה ההתרחבות העצמית שלי, הצמיחה שלי והגדילה שלי, מתוך זה שאני מכבד את עצמי ואני רוצה להתפתח ולגדול בעולם. אתה אומר פה משהו מאוד מאוד מעניין. אתה אומר, התפתחות שלי, גדילה שלי, אבל כל התהליך הזה נעשה בתוך זוג. גם, אני יכול לעשות זה לבד. אבל בעיקרון התהליך שאנחנו מדברים עליו על טנטרה זוגית, אנחנו מדברים על זוג שיש לו כל מיני עניינים שהוא חושב שהוא צריך לפתור אותם, כשהוא מגיע לתוך סדנה כזו, שתכף אנחנו באמת נדבר איפה אפשר ואיך אפשר לעשות את זה, מגיע הדבר הראשון שהוא צריך להבין, זה אדוני, נכון שאתם באים לטפל בזוגיות? אנחנו נטפל קודם כל, כל אחד בעצמה האישית שלו, במקומות הבעייתיים שלו, ואז אפשר יהיה לחבר. יש לזה הרבה דרכים, אפשר לעשות את זה ביחד כסינגלים, ואז כל אחד לומד בעצם להתמודד עם עצמו במקומות שהוא חסום ובמקומות שהוא סובל בהם. זאת אומרת, זה בדיוק השאלה הבאה שלי שהייתה אמורה להיות, זאת סדנה שיכולה להיות גם לפנויים פנויות. אנחנו תכף נדבר, אנחנו מתכננים בעצם, תכף נגיד גם מי זה אנחנו, יש פה שתי סדנאות באופק, הראשונה שאנחנו מתכננים זה סדנת זוגות, והשנייה זה פנויים פנויות. נגיע לזה אחר כך, אוקיי? אוקיי. בוא נתחיל באמת מי זה אנחנו. מי זה אנחנו? אז קודם כל, אני חברתי גם הבת זוג שלי, הילד, שעומדת פה ומצלמת אותנו. תודה רבה, הילד. ועם עוד זוג מאוד מאוד מיוחד מפרדס חנה, יאיר כהן ובת אור יסור כהן, שהם שניהם שנים רבות מתעסקים בריפוי עצמי ובעצמה אישית. אוקיי. בדרכים שהן לא מקובלות. לא מקובלות... שמה מעניין. מאוד. מאוד מעניין, הם עוסקים בריפוי עצמי, אנשים באים להתרפא מסרטן אצלם. אוקיי. ויש להם קבלות, זאת אומרת, ולא רק סרטן, גם מחלות אחרות וכדומה. והתחברתי אליהם, ואנחנו עובדים ביחד. אוקיי. ואנחנו הולכים לייצר עכשיו כמה וכמה תהליכים מאוד מעניינים, שהם בוודאי בוודאי שונים ממה שקורה, כי אנחנו באים מכיוון אחר, מפרספקטיבה אחרת. קודם כל, לא אנחנו... מקובלת. הלא מקובלת, גם בתחום האימון המערבי. זה כל כך אתה. תודה. זה כל כך אתה לקחת את אותם טיפולים לא מקובלים, ולהעצים אותם בשיחות שלנו, בלי שום קשר לשידור שקורה פה. הרבה פעמים, אני חושבת שאני בן אדם מאוד מאוד פתוח, אבל הרבה פעמים בשיחות איתך, אחד הדברים שגרם לי להאמין למה שאתה אומר, זה היכולת שלך להפוך את הלא מקובל לפשוט. אתה מדבר על הלא מקובל בדרך הכי מקובלת והכי פשוטה, שזה מה שגורם לי ככה מאוד מאוד להאמין במה שאתה עושה. אוקיי, תודה. בואי רגע נסתכל על הנושא הזה של, נגיד, של מציאה של זוגיות. אוקיי. כן, אז אנחנו חוזרים לעולם של הפנויים פנויות, הולכים לדייט. מה קורה בדרך כלל בדייטים? אם נסתכל על דייטים, ויכול להיות שלא כולם יסכימו איתי, אבל הרבה פעמים זה קורה שהולכים לדייט כמו לרעיון עבודה. כן, שמים איזושהי מסכה על הפנים ועושים הצגת תיאטרון כדי שהמראיין יאהב אותי. כן, נכון שזה דייט.
אבל עדיין באים כמו רעיון עבודה, ואנחנו נותנים, מחפשים את התשובות שימצאו חן בעיני מי שנמצא מולנו. אנחנו לא מביאים באמת את עצמנו, וזה בדרך כלל 4-5 דייטים ראשונים זה ככה. פשוט הולכים לעשות הצגת תיאטרון ולרעיון עבודה. זה מה שקורה, אחרי 3-4 חודשים, פתאום, סליחה, זה לא אתה הבחור שהכרתי, כאילו... בדיוק, כי לא הבאתם את עצמכם. נכון. עכשיו, מה שקורה, גם באים עם צ'קליסט. יש את הרשימת מכולת המפורסמת שאני אומר... מה אתה עושה? מה אני רוצה? לא, גם מה אני רוצה? איזה זוגיות אני רוצה? ויש שם המון המון סעיפים, ועובדים עם הצ'קליסט הזה, ומסמנים וי, כאן הוא מתאים, כאן הוא לא מתאים, כאן הוא מתאים, כאן הוא לא מתאים. ומבטרים על אלה שלכאורה לא מתאימים, כאשר בעצם כשמבטרים על להיפגש עם בן אדם, מבטרים על עולם ומלואו, ומבטרים על צ'אנס מטורף שיכול להיות שזה הבן אדם הכי מקסים שיש, רק פשוט הוא לא שחקן טוב, הוא לא יודע להציג את זה כרגע. וזה המקום הזה שיש איזשהו מצוי, המקום שאני נמצא בו כרגע זה המצוי שלי, כן? אני כרגע לא, נגיד, לא נמצא בזוגיות. אני מאוד מתוסכל, אני מאוד סובל, ויש את הרצוי שאני רוצה איזושהי זוגיות. נכון. עכשיו, הפער הזה בין רצוי למצוי, אפשר לכנות אותו במילה סבל. נכון. אוקיי? אז יש איזשהו פער. עכשיו, בעיקר בתחום הזה של הזוגיות. נכון, אבל בכל דבר יש. יש לי גם, יכול להיות לי פער בתחום הכלכלי או בתחום של התעסוקה. כן, אם אני רוצה איזושהי עבודה מסוימת ואני לא עושה את העבודה הזאת, אז אני נמצא במקום של סבל ותסכול. אבל עדיין, אתה יודע, כל פעם אתה מדבר איתי על העניין הזה של כלכלה ותעסוקה. כל הדברים האלה מגיעים מהצ'קרה, מאותה צ'קרה, מאותו מקום, מאותו מקום בסיסי, מאותו מקום שהוא צורך בסיסי קיומי, שזאת הצ'קרה המינית למעשה. אני מסכים, אבל מה שרציתי להגיד אותו זה ההתמכרות הזאת לסבל, כי אנחנו בעצם שמים את המצוי במקום, יש לנו מצוי במקום אחד, והרצוי תמיד במקום אחר. אוקיי. תמיד, ואז אנחנו מתמכרים לזה שיש פער ויש סבל, ומה אנחנו יכולים לעשות בעניין הזה? זה שלושה דברים שאפשר לעשות. אפשר לשנות את המצוי, להביא אותו לכיוון הרצוי. נכון. על זה מדברים הרבה מאמנים. יש את הנושא הזה, לקחת את הרצוי ולהזיז אותו לכיוון המצוי כדי להקטין את הפער, ויש את האפשרות השלישית, שזה אולי יותר בא מתוך הטנטרה, זה פשוט לוותר על זה שיש שם הפער. להגיד לעצמי, אין פער, הכל בסדר. זה כמו להגיד לעצמי, קיבלתי מכה, אז עכשיו אני יכול לסבול, או שאני יכול להגיד לעצמי, אוקיי, אז קיבלתי מכה, אבל אני לא רוצה לסבול מהמכה. אתה אומר, תרפה. תשחרר, אין סבל. זה להרפות ולשחרר, אבל במובן של להבין שאני יכול ללמוד מזה, אני יכול לגדול מזה. אם קיבלתי עכשיו מכה מהשולחן, שאני יושב לידו, אני יכול לסבול מזה, ואני יכול להגיד לעצמי, אוקיי, מה המכה הזאת מלמדת אותי, ואיך אני יכול לגדול ממנה ולצמוח ממנה, ואז אין לי סבל. אני לא נמצא במקום של סבל יותר. אני נמצא במקום של גדילה ועצמה. עכשיו, וזה מחזיר אותנו לנושא של המריבה, או הנושא של הוויתור והריצוי. נגיד שאני רוצה משהו ואת לא רוצה, או את רוצה משהו ואני לא רוצה. עכשיו אנחנו נמצאים בפער. כל אחד מאיתנו נמצא בפער, ואנחנו נמצאים במקום של סבל. עכשיו, אחד מאיתנו יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, לא מתוך ריצוי ולא מתוך ויתור, אני מוכן ללכת איתך. למה? כי אני יודע שמתוך זה אני יכול לגדול. ואז אני מסתכל על המקום, בוא נקרא לזה במרכאות החיובי. זה משהו שקשה מאוד לישראלים לעשות. זה קשה מאוד לבני אדם בכלל לעשות. ודאי, זה לוותר על כל כך הרבה אני, אבל ממקום של אני גודל. מהמקום שאני יכול, שאני אומר לעצמי, מפה אני יכול ללמוד משהו, גם אם לא יהיה לי הכי נוח בעולם, וזה לוותר גם על הנוחיות שלי. זה לא בא ולהגיד, אני אעשה משהו שאולי לא נוח לי, אבל אני יודע שאני יכול לגדול ממנו, אז אני יכול לעשות את זה, וזה לא ריצוי וויתור, אז אני עושה את זה מתוך הסכמה ורצון, וזה הבדל גדול. אז בוא באמת, תספר לי קצת יותר על הפעילות שלכם, שלך ושל הזוג... לפני זה, אוקיי, בוא, אנחנו התחלנו עם הטנטרה הטיבטית. אני רוצה להגיע לסדנה בסוף, כי זה באמת, באמת איילייט, ואני רוצה אולי לדבר על זה הרבה. הטנטרה הטיבטית שאני עוסק בה, זה מפגשים, כמו שאמרת, לבודדים וזוגות, שאנחנו עוסקים בעצמה אישית, משוב, מתוך העולם של הטנטרה, מתוך העולם הזה שאני דיברתי עליו, של לוותר על הסבל והכאב, פשוט לוותר עליהם. אוקיי. לא מהמקום של לטפל בהם, אלא לוותר עליהם. זאת אומרת, זה לא מקום של להגיד, אוקיי, סבלתי ואני מסכן. וואו, אתה מדבר על זה ואני חושבת, אני חושבת על זה ואני מבינה כמה זה חזק, מה שאתה אומר עכשיו. זה חזק מאוד, כן. זה אפקטיבי. אני קורא לזה אפקטיבי כי זה עובד. זה עושה את העבודה. אוקיי. כן, אני חוויתי את זה אישית על איזושהי בעיה גופנית שהייתה לי, כן, איזשהו נושא מאוד מאוד כואב, שהציק לי. ובאיזשהו שלב אמרתי, אוקיי, אז בואו פשוט נתאהב במצב הזה, נתאהב במה שהוא מביא לי. וזהו, ומה זה לא קורה יותר דרך אגב, זה פשוט הפסיק. זה מקביל מאוד למה שאומר הצדיק מברסלב, אתה יודע? לא, מה אומר? זה מה שהוא אומר, הוא אומר, תקבל את זה, זה המצב כרגע, תקבל אותו ותלמד להפיק ממנו את איך אתה גודל מזה.
אז הוא כנראה גם מבין בטנטרה קצת. אני חושבת שהוא הבין בטנטרה קצת יותר ממה שאנחנו חושבים. כן, טוב, בואו לא נשכח שיש את הקבלה שהיא הטנטרה היהודית, אז זה בא משם כנראה. אוקיי, הטנטרה היא הקבלה היהודית. הקבלה היא הטנטרה היהודית. הקבלה היא הטנטרה היהודית. כן, יש סדר היסטורי. אוקיי. בהיסטוריה אני לא טובה, אז לא לכעוס עליי. הכל בסדר. אוקיי. כן. אז זה מה שאנחנו עושים במפגשים. כשבאים זוגות, אז אנחנו גם עוסקים בנושא של תקשורת זוגית. אנחנו גם עובדים כמובן על מגע. אנחנו כן עובדים על מגע, אנחנו כן עובדים להכיר זה את זו, ולומדים לענג, ולומדים הרבה דברים מעניינים, כדי לחזק את הזוגיות ממקום עמוק. אני קורא לזה להברר את הזוגיות, לתת קצת אוויר בפנים, לתת חיות חדשה ממה שכשאנחנו, אתה יודעת, אחרי הרבה שנים, הרבה פעמים יש איזושהי נפילה של התשוקה, ודאי. יש איזשהו, מה שנקרא, נכנסנו להרגל, נכנסנו לסטדי פלואו כזה, ואין לנו שום דבר מעניין בחיים, אבל אפשר להציט את זה מחדש, אפשר ליצור כל מיני סיטואציות, משחקי תפקידים, כדי להציט מחדש את התפקידים. זה מה שלמעשה אתם עושים בסדנאות האלה שלכם, וזה מה שאתה עושה באופן כללי בעבודה שלך מול זוגות ויחידים. זה מה שאני עושה בעבודה שלי מול יחידים וזוגות. אתה גם מטפל במגע. אני גם מטפל במגע, אבל אני שוב, אני משלב את הטיפולי מגע בתוך עבודת טנטרה. אז אני רוצה להגיד לך שאני נחשפת בזמן האחרון ליותר ויותר מאמנים ומלווים תהליכים שמשתמשים באמצעי המגע, שמשתמשים בטיפולי מגע, ואני חושבת שזה שילוב, זה שילוב מעניין מאוד, כי אתה עובר עם עצמך תהליכים רגשיים, והגוף נכנס לאיזה סוג של סטרס. כשאתה מרפא אותו, כשאתה עובד עליו, כשאתה, השרירים שלך רפואיים, גם יותר קל לך עם תהליכים, אני חושבת יותר קל לך לקבל תהליכים פנימיים. מה שקורה בתהליכי מגע זה בדרך כלל שחרור של אנדורפינים. אנדורפינים זה אותם הורמונים שמשתחררים גם בזמן יחסי מין. אותו סם טבעי שנותן לנו להרגיש... אותו סם טבעי שמעורר בנו את החיים מחדש. כן. ולכן טיפולי מגע הם מאוד מאוד חשובים. המפגשים של הטנטרה כוללים גם מגע, כי אנחנו רוצים לעורר את הגוף. המגע בטנטרה הוא מאוד מאוד מיוחד, כי הוא יוצר נקודות מגע של רגש. הוא נדבק, הוא נתפס על הנקודות. בדיוק על זה אני רוצה לדבר. אני רוצה לדבר על המגע. המגע בטנטרה מאפשר לגעת ברגש. לגעת ברגש דרך הגוף, שזה גם בעולם הערבי מכירים בזה. ולדעת, איך אני אקרא לזה, לא לעצור, אבל לדעת אולי לעכב את אותו יצר שרוצה להתפרץ. תסבירי. אוקיי. המגע בטנטרה למעשה מלמד אותנו לקחת את הדברים לאט. להיות מחוברים לעצמנו, לבן זוג שלנו שנמצא איתנו, ממקום רגשי, ממקום מתחבר. פחות מאותה אנרגיה שרוצה להתפרץ כאן ועכשיו. לדעת לשים אותה בהולד, בלעכב אותה, ולהיות מחובר לרגע הזה, למגע הזה. אתה מדבר איתי, העיניים שלי בוהקות, חבל שאי אפשר לראות את זה. לא, אני מאוד רוצה לשמוע מה שאת אומרת, את יכולה להצטרף, את יודעת, לעזור. יש לך המון ידע. האמת היא שפעם אחת השתתפתי בסדנה כזאת, והרעיון היה באמת אז באותו מקום שהייתי להביא לישראליות משהו אחר, משהו ממתין, משהו מעכב, משהו שהוא לא מתפרץ, כי אנחנו בתור ישראלים, התגובות שלנו רוצות להתפרץ, אנחנו רוצים להגיד את מה שיש לנו, ובטח ובטח לרוץ ולספר לחבר'ה. כן, אין לנו הרבה סבלנות הישראלים, זה בא לנו מהצבא שאנחנו צריכים לכבוש כל דבר. הטנטרה בהחלט מלמדת ברמה הקונקרטית הפיזית, היא מלמדת את הנושא הזה של, בוא נקרא, יחסי מיניתיים, נושא של לעכב שפיכה וכדומה. זה לא מה שאני מתעסק בו בסדנות של הזוגות, כי זה משהו שאנחנו עושים באופן פרטני אם צריך. בסדנות של הזוגות אנחנו הולכים לכיוונים אחרים. בסדנות של הזוגות, כמו שאני מבינה, אתם מתעסקים יותר בדברים שנמצאים, לא במה שאנחנו מרגישים פיזית כאן ועכשיו, אלא בחיבור, בעצמה, בביחד. זה... גם, אבל אנחנו כן נשתמש במגע. זאת אומרת, אם ניקח את הסדנה הקרובה שאנחנו קוראים לה מרוץ לחיים. שמתקיימת מתי? היא מתוכננת להתחיל באזור אוגוסט-ספטמבר. ומי שרוצה כבר להירשם, איך עושה את זה? פונה אליי. איך פונגים אליך? אוקיי, או בטלפון. 054-447-400. אוקיי. אפשר גם להיכנס דרך האתר שלי ולקבל קצת מידע. איך, מה האתר שלך? ifixu.co. זה עדיין ifixu.co.il? co.il. אוקיי, כן. ששם יש לנו על הטנטרה? שם יש הרבה על הטנטרה, יש שם גם קישור מאוד מעניין בחלק התחתון, מי שרוצה להוריד מדריך בנושא זוגיות יכול ללחוץ על הקישור ולהוריד אותו, מתנה, בחינם, כרגע ואולי לעוד הרבה זמן.
ויש גם, אם סיפרתי על בת אור ויעיר, יש שני מאמרים שהם כתבו, שנמצאים שם בנושא של הכשרה לזוגיות, זה נקרא. יש בתפריט הראשי הכשרה לזוגיות. ואפשר לקרוא. וזה שוב באתר iFixU.co.il? כן, אני נכנסתי בתור מרצים אורחים, נכנסתי את המאמרים שלהם. אוקיי. אנחנו גם נפיץ עוד מאמרים באינטרנט בזמן הקרוב. הרעיון של ה... בואו נדבר על הסדנה הזאת קצת, על המרוץ לחיים. ודאי, אנחנו נדבר על הסדנה הזאת בעוד ממש ממש כמה דקות. לפני זה, אתם בטח זוכרים שפתחנו את התוכנית עם משרד החקירות תירה מידע וחקירות. אנחנו סיפרנו לכם שהמשרד הזה מתמחה בחקירות כלכליות, חקירות פרטיות, איתור עבודים ואיתור חייבים. אנחנו נשוחח היום עם איתי. איתי הוא המנהל המקצועי של תירה מידע וחקירות. תכף יעלו לנו אותו על הקו. לפני זה, מאיר, תזכיר לנו שוב פעם את התאריכים של הסדנאות שהם מתוכננים, כדי שאנשים כבר יוכלו לרשום להם ביומן. אנחנו מדברים על אזור סוף אוגוסט, תחילת ספטמבר. אנחנו נקבע את התאריך מיד כשיהיה לנו מספיק משתתפים. אני אסביר את התהליך של הבחירה של המשתתפים, אם יש לנו זמן. כן, יש לנו כמה דקות. אוקיי, אנחנו מחפשים 10 זוגות. זה לא יהיה כל אחד, אנחנו מקיימים ראיון אישי. יש איזושהי פגישה של בערך כשעה שאנחנו נקיים כל המנחים. עם אותו, עם כל זוג בנפרד. אנחנו רוצים להסביר יותר לעומק מה אנחנו הולכים לעשות ולוודא שיש התאמה, כי התהליך הוא מאוד מאתגר, הוא מאתגר את הזוגיות שלכם, וזה לא מתאים לכל אחד. בוודאי, אני מאמינה לא לכל אחד יש אומץ באמת לצאת לתהליך כזה מההתחלה עד הסוף. זה מצריך הרבה אומץ. זה מצריך הרבה אומץ, זה מצריך הרבה מחויבות והסכמה, שזה דבר שלא קל לקבל אותו, ולכן אנחנו מאוד מאוד חשוב לנו הזוגות שמגיעים, כי יש גם איזושהי אינטראקציה קבוצתית, אני מניחה. יש אינטראקציה קבוצתית, יש מפגשים פרטניים, אולי אני אסביר את זה יותר לעומק. אנחנו נדבר קצת יותר לעומק, אבל בהחלט יש אינטראקציה קבוצתית, לכן בוודאי. המשתתפים עוברים איזשהו תהליך של רעיון ראשוני, שבו אתם בוחרים, אם הם, לא בגלל שאתם עושים איזושהי סלקציה, אלא בגלל שאתם בהחלט יודעים לזהות, איזה מהזוגות יוכלו, או באמת, באמת נכונים לעבור את התהליך הזה. זה יותר בחירה הדדית, כי הם בוחרים אותנו ואנחנו בוחרים אותם. אז תכף אתה תספר לנו איך אנחנו נבחרים או בוחרים. איתנו על הקו איתי, המנהל המקצועי של תירה מידע וחקירות. אהלן איתי. היי. בוקר טוב, מה שלומך? בוקר טוב. בסדר גמור. סוף שבוע עבר נחמד. מעולה, מה שלומכם? אנחנו בסדר גמור, פתחנו שבוע עם המאזינים המדהימים שלנו. אנחנו רוצים לשמוע קצת יותר על תירה מידע וחקירות. המשרד שלכם מתמחה בחקירות כלכליות, פרטיות ואיתור עבודים, שדווקא פה אני רוצה לגוע. איתור חייבים, בדיקות פוליגרף. תספר לנו קצת על הפעילות שלכם, איתי, ועל הפעילות שלך בתוך המשרד. בשמחה. המשרד שלנו, תירה מידע וחקירות, מתעסק בחקירות מזה 34 שנה, ברשות רפאל, דוקטור רפאל תירם, מרצה אורח בחוג לקרימינולוגיה, בהרבה אוניברסיטאות בארץ, בוגר שערי משפט, משפטים. אנחנו מתעסקים בעיקר בחקירות כלכליות, הוכחת נתונים, אודות אנשים שנגדם יש תביעה והבאת נתונים, חקירות בכיסוי, חקירות המורכבות יותר, אני רוצה לדעת מה הוא עושה עם האישה שלי בשעה 10 בלילה, אנחנו גם עושים את זה, אבל אנחנו בעיקר מתעסקים בפן הכלכלי, איתורים, אמרתי איתור חייבים, אנחנו בין היתר גם אנשים שמתחמקים מבתי משפט, אנחנו עושים להם מסירות משפטיות. בקיצור, אתם מוצאים את כל מה שרוצים אנשים להחביא. זה קצת מצחיק, כי זה נשמע היום שעם כל המדיה התקשורתית שלנו, מידע הוא משהו מאוד מאוד נגיש ופתוח לכולם. מסתבר שמה שבאמת צריך לדעת אנשים מסתירים. נכון, בדיוק. אנשים אוהבים להסתיר, גם אם זה אצל הבן או אצל הבת או אצל הדודה, אצל ההורים, אצל האישה לפעמים גם, אין להם בעיה. אבל לא הכל גלוי וידוע גם בעידן האינטרנטי היום.
בשביל זה למעשה, מי שרוצה לדעת ולגלות את האמת, כדאי לו מאוד לדבר איתכם. אני רוצה לפתוח את השבוע, בא לי בשביל המאזינים שלי ככה, איזשהו סיפור ג'וסי מעניין, שאתה באופן אישי, כשאתה חושב עליו אתה מחייך. לפני זה אנחנו נספר למאזינים שבשבוע הבא אתה אצלנו באולפן, ומי שירצה ככה באמת לשאול שאלות, לדעת קצת יותר, מוזמן להתקשר אלינו לאולפן, את הטלפון תמצאו באתר שלנו. איתי, תן לי איזה סיפור ככה שהחבר'ה שלי שמאזינים לי ישחשכו בכפות הידיים שלהם וירגישו טוב עם עצמם. אז אני אתן לכם סיפור לא מהרגילים שלנו ולא מהרגילים שאנשים מכירים. נכנס אלינו בן אדם מבוגר, בן 60, משהו כזה למשרד, וביקש לעשות מעקב אחרי אשתו. היא פתאום בתקופה האחרונה מסתודדת עם הטלפון, היא יותר מדי בריקודי עם, הטלפון הולך איתה לכל מקום, הם נשואים כבר למעלה מ-30 שנה, משהו פה לא מסתדר. לא הסתדר לו, כן. בסדר. אומרים לו, אין בעיה, בשמחה, אנחנו שלך, מה שתרצה. איך שתרצה, כמה שתרצה. שזה למעשה השירות האדיב והבאמת, באמת מיוחד שאתם מלווים איתו את הלקוחות שלכם. בדיוק, לכל פגישה וכל תיק מתקבל כאילו התיק היחיד במשרד. כן. יוצאים לדרך, מעקבים, מכינים צוותים של בין 2 ל-4 עוקבים, מוכנים, מודרכים, תמונות, הכל טוב ויפה, עוקבים אחרי המעקב. האישה באמת נפגשת עם אנשים בבתי קפה, נפגשת איתם באולמות, משהו פה, אנחנו רואים, תשמע, היא מתחבקת ומתנשקת בלחי, הכל בסדר, אבל אנחנו לא רואים שום אקט מיני, זאת אומרת, אין פה משהו שאנחנו יכולים להגיד לך, אין, זה, היא בוגדת בך. כן. אבל אנחנו רוצים עוד לעבוד, יכול להיות שהיא עכשיו רק מנסה, מותחת את הגבולות, בסדר, עוקבים אחריה. חודש וחצי, משהו כזה, אנחנו בעבודה ממושכת מאוד ואינטנסיבית. זה נשמע מעניין, אני חייבת להצטרף אליך יום אחד. אוקיי. אין דבר שהיא עושה לבד ואנחנו לא מלווים אותה, לטוב ולרע. ובסופו של דבר, אנחנו עוקבים אחריה באיזה יום, והוא אומר, תרדו ממעקב כי אני איתה היום בערב, היום בערב לא צריך. אוקיי. בסדר, אנחנו בכל זאת אמרנו אולי היא עושה לו פה איזה טריק ואנחנו נלך, נהיה גם הערב, אין לנו בעיה. אנחנו נותנים קצת מאיתנו, גם אם זה לא נכנס בתמחור ואנחנו לא מתוחרים לו, נותנים, זה בסדר. לי יש הרגשה שמשהו באינטואיציות שלכם אמר שדווקא הערב צריך לבדוק. אינטואיציה היא חלק חשוב מאוד בעבודה הזאת. נכון, יצאנו לדרך, עקבנו אחריהם, באמת נוסעים. בשלב מסוים, אנחנו במקביל עם הרכב ועם האופנוע שעוקב אחריהם, אנחנו רואים אותו יושב באוטו עם כיסוי על העיניים. תמוה, אבל בסדר, אנחנו... הוא קצת נעלם לנו מהשידור, איתי? כן, אנחנו איתך, איתי, אנחנו שומעים אותך. מגיעים למעקב המרועים. אוקיי. שנמצא באזור... המרכז. מה שארגנה לו בעצם כל החודש וחצי של המעקב, זה עם הולדת שישי. מסיבת הפתעה, איך הייתה לי הרגשה שהגברת הזאת מואשמת על לא עוול בכפיה. עם הולדת 60 מושקעת ביותר. אז אני מניחה שהוא שילם לכם ברוחב יד ובכיף גדול, כי בסך הכל הוא גילה שאשתו אוהבת אותו יותר ממה שהוא האמין והוא חשב. והתיק נגנז. זאת אומרת, אין תיק הזה, טוב? אין להגיע לתיק הזה. אוי ואבוי לו, אם מי הייתה יודעת שיש תיק הזה. טוב, לי גרמת לחייך, אני מניחה שגם למאזינים שלי. שמח שנפתח את השבוע ככה. אמן, אמן. לא הכל שחור בחיים. לא, מה פתאום. ובכל זאת, אם יש לכם ספקות, תהיות, שאלות, משהו שאתם לא בטוחים לגביו, אתם יכולים למצוא את תירה מידע וחקירות בפייסבוק ובגוגל. או בטלפון 09-8851-855. שוב, אני מזכירה לכם, איתי יתארח אצלנו שבוע הבא בתוכנית. אם אתם רוצים לשאול שאלות, איך, כמה, למה, מתי, איתי יותר מישמח לענות לכם. איתי, תודה רבה שהיית איתנו. נשתמע בשבוע הבא, ושיהיה לנו שבוע נפלא.
ודש לדוקטור רפאל. יגיע. ביי. להתראות, ביי. אז מה, מאיר? יש גם דברים כאלה, אה? מסיבות יום הולדת 60. זה מאוד מעניין מה ששמענו עכשיו. כן, אנחנו תכף נעשה קישור לאיך הוא יכול היה דרך הטנטרה לחשוב משהו אחר על אשתו, או לארגן לה גם איזושהי מסיבה. אבל בוא, באמת, אני רוצה להתמקד בסדנאות האלה, בתוכנית שלהם, באיך אפשר להגיע אליכם, מי מתקבל, מה אני צריכה לבדוק ביני לבין עצמי לפני שאני פונה אליך, האם זה נכון לי להיכנס לסדנה כזאת. אוקיי, אז בואי נתחיל עם בעצם עם איך זה עובד. אוקיי. בואי, איך נתאר את זה? תחשבי רגע שיש 10 זוגות, mm-hmm. יושבים בשני מעגלים, לצורך העניין אנשים יושבות נגיד מעגל פנימי, גברים מעגל חיצוני, מסתכלים זה על זו, ואז אנחנו אומרים להם, אוקיי, עכשיו כל הגברים קמים ועוברים אישה אחת ימינה. Mm-hmm. אוקיי, ועכשיו אתם נפגשים איתה. ואחר כך עוברים עוד פעם אישה אחת ימינה ונפגשים איתה. זה תקסים טנטרים מאוד מאוד, שנייה, זה תקסים טנטרים מאוד מאוד עתיקים שנקראים פוג'ה. אני מבקשת שאתה תשים דגש על מסתובב ימינה לאישה הבאה. אני רוצה שעל המאזין... לא, אני יכול להסתובב שמאלה, זה לא העניין. העניין הוא שהוא משלים מעגל שלם. עכשיו, אנחנו עושים הרבה תקסים כאלה, מכל מיני, זה נקרא תקסי סליחה ותקסי אהבה, זה סבבה, אבל אנחנו מדברים על משהו אחר. בעצם זה לא שנפגשים פעם אחת. אנחנו מדברים על תהליך שאנחנו מעריכים אותו בין 6-8 חודשים. שזה לא סדנה, כבר לא סדנה סטנדרטית, דבר ראשון. אנחנו נתחיל עם כמה מפגשים קבוצתיים, שבו אנשים ילמדו להכיר את... 20 האנשים האלה ילמדו להכיר זה את זו, ילמדו להכיר אותנו גם. כל מיני תהליכים, שחלקם הגדול יהיה גם נושא של מגע, תהליכי קונטקט, מה שנקרא, במובן הסדנאי של המילה. אוקיי. המון שיחות, הסברים, אנחנו גם נסביר על התהליכים ועל הרעיונות. ואז כל גבר ייפגש עם כל אישה אחרת, חוץ מהבת זוג שלו, נגיד כל פעם לנגיד שני מפגשים. אוקיי. ואחרי שני המפגשים יש עוד פעם מפגש קבוצתי, מחליפים דעות, מספרים מה היה, ועוד פעם עובר ימינה, לא, מפגש עם מישהי אחרת וממשיך הלאה. זה הרעיון של הסדנה, וגם בסוף יהיו כמה מפגשים מסכמים. לכן זה גם לוקח הרבה זמן, כי נגיד נפגשים פעם בשבוע. 8 חודשים זה לא הרבה זמן, זה פחות או יותר הזמן שהייתי משקיעה בתהליך של טיפול זוגי על איזה ספה משעממת. פה התהליך הוא... סביר להניח. פה התהליך הוא ממש... הוא לא רק שיחות, הוא לא רק דיבורים, הוא הרבה מעבר, הוא למעשה... הוא הרבה מעבר, כי כל מפגש כזה אנחנו בעצם, אנחנו נציע, נבוא כמנחים ונציע פעילויות שהן בדרך כלל מאתגרות. שהן מאתגרות את הקשר הזוגי, את האינטראקציה. עכשיו, נכון שזה לא זוגות, הם לא זוגות קבועים כשהם נפגשים, אבל לצורך העניין הם יוצרים איזשהו סוג של אינטימיות וזוגיות ביניהם. תראי, אנחנו יכולים לייצר זוגיות ואינטימיות עם כל דבר. אנחנו מייצרים זוגיות ואינטימיות עם ההורים שלנו. היא לא מינית, היא אינטימית בצורה שונה, אבל יש לנו זוגיות ואינטימיות עם הילדים שלנו. נכון. יש לנו זוגיות ואינטימיות בעבודה, עם הבוס, עם הכפופים לנו, עם החברים שלנו לעבודה. לכל אחד יש כל מיני מעגלים שהוא יוצר זוגיות ואינטימיות. אז אין שום סיבה שלא נעשה את זה עם עוד אנשים. מה שאנחנו יכולים לעשות פה זה ללמוד דרך התקשורת עם אנשים שונים, שאולי שם יש גם פחות מטענים רגשיים, איך ללמוד, אנחנו מגיבים אחרת כשאנחנו מאותגרים? ללמוד אינטראקציות חדשות, ללמוד דרכים חדשות לעשות דברים, להתאתגר. למשל, תחשבי לצורך העניין שאנחנו מקבלים שנינו משימה להכין ארוחת צהריים. עכשיו, אני יודע טוב לחתוך מלפפונים, ואת יודע טוב לחתוך עגבניות. אוקיי. אז אנחנו נחליף תפקידים, את תעזרי לי לחתוך עגבניות, אני אעזור לך לחתוך מלפפונים. אני מאותגרת. אתה נותן לי למעשה לעשות את אותו תפקיד שגורם לי להיות מאותגרת. בדיוק, ואני עוזר לך. אני כמי שעובד איתך עוזר לך, אז כל אחד מאיתנו מעצים את האחר. אוקיי. עכשיו, זה תהליך שיכול לקרות גם בזוגיות רגילה, כשמסכימים שזה יקרה. אבל הרבה פעמים זה לא קורה בזוגיות רגילה, אז אנחנו רוצים לתרגל את זה באופן, מה שנקרא... כי אנחנו נורא נורא, כל אחד מאיתנו בתוך זוגיות מתקבע בתוך משהו טוב בו. שוב, כי אנחנו נמצאים במקום של המבטר והמרצה והסובל, ואנחנו לא פתוחים. מאוד מאוד קשה לנו להיפתח, ומאוד מאוד קשה לנו להסכים שיקרו דברים שונים. אתה למעשה מציע לזוגות שהאור הנר שלהם מאוד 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 חלש, לבוא לתת מתנה לזוגיות שלהם. אני לא בטוח שאור הנר מאוד חלש, ופה אני רוצה לדבר על הרעיונות קבלה שאנחנו הולכים לערוך. קודם כל שאנחנו רוצים שאנשים יכירו אותנו, מי אנחנו. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו רוצים לראות את הזוגיות שלהם, כי זה מה שזה דורש מהם, זה, אם יבואו אנשים לפני גירושים, זה כנראה לא יעבוד. אני מעריך שזה לא יעבוד, כי הם כבר נמצאים
בסחרור, אנחנו קוראים לזה סחרור, הנושא הזה ודאי, של... ודאי, הם נמצאים באיזושהי נקודה ש... הם צריכים את הטיפול האישי יותר. המקום הזה מיועד לזוגות שנמצאים, להערכתי, לא מעט זמן. אנחנו גם רוצים אנשים מגילאים פחות או יותר 35 עד 55, לא יותר מזה, פחות או יותר, שזה יהיה איזשהו מכנה משותף בין כולם. לא שאני פוסל אחרים, אנחנו נשמח לפגוש כל אחד, אבל זה בגדול הכיוון שלנו. דרך אגב, שזה הסדנה לא מתחילה כרגע, אלא בעוד כחודשיים, כי אנחנו רוצים לאסוף את האנשים. אנחנו רוצים לברור היטב היטב. אבל עד הסדנה אתה גם עושה כל מיני טיפולים פרטניים כאלה, למי שמגיע אליך... אני עושה טיפולים פרטניים כל הזמן, גם במשך הסדנה אני אעשה. זה הסדנה באוגוסט, אבל מי שהיה רוצה לדבר או לבדור, ספטמבר... זו תקופה מצוינת, דרך אגב, לסדנה. אבל ככה, מי שרוצה לקבל איזשהו טיפול, לשאול שאלות, בהחלט מוזמן כבר עכשיו. כן, אני בעסק הפרטי שלי, מה שאני עושה היום, כדי שאנשים יכירו יותר טוב מה שאני עושה ומה זה הטנטרה, אני מציע היום פגישה של שעה חינם. אין לי הרבה כאלה בשבוע, אני מגביל את הכמות. אבל מי שרוצה, זוגות או בודדים שרוצים לבוא ולשמוע, מוזמנים. זה ללא עלות, ללא שום סיכון, אין שום התחייבות או משהו בסגנון הזה. ככה שהם יוכלו להכיר יותר טוב מה שהולך להיות בטיפולים. אוקיי. Okay. בסדנה, מי שרוצה לבוא לשמוע לסדנה, מוזמן לבוא להיפגש איתנו. אנחנו כרגע נפגשים בפרדס חנה, אבל יכול להיות גם שניפגש בתל אביב. אוקיי. Okay. בהחלט יכול להיות שתעשו איזשהו יום כזה שבו באמת תסבירו קצת יותר. אם כן, אנחנו מפרסם את זה פה ובדף הפייסבוק. ובאתר שלכם, אוקיי. אנחנו, אנחנו מעדיפים להיפגש פרטנית עם כל זוג. בהחלט. לא כולם ביחד, בהחלט. כדי להכיר יותר טוב. אז זה הרעיון של הסדנה של הזוגות. אני כבר, תראו, רק בשביל שלא יהיה איזשהו חשש, אין כוונה לאתגר מבחינה גופנית או מבחינה מינית. זה לא חילופי זוגות מיני. חשוב מאוד שציינת את זה. זה הולך להיות משהו שהוא לא מאתגר בתחום הזה, אבל הוא כן יאתגר, ואולי אפילו יותר, בתחומים אחרים. אוקיי. ולכן חשוב שמי שבא לכזה תהליך, גם בגלל שהוא ארוך, וגם בגלל שהוא מאתגר, זה לקחת על עצמכם כזוג גם מחויבות לעשות את כל התהליך. גם אם באיזשהו מקום אתם, יש איזושהי תחושה לא נוחה, אפשר לפנות אלינו, אפשר לקבל ודאי, תמיכה. ודאי. אבל המחויבות היא להמשיך, כי אנחנו מתחייבים פה ללכת ולשפר את החיים שלנו, ולא משהו סתמי. כמו כל דבר, כשאנחנו הולכים לעשות ברצינות בחיים, אנחנו צריכים בהחלט כן. להבין שזה משהו שאנחנו צריכים להתחייב אליו. שוב פעם. בשביל כל המאזינים והמאזינות היקרים והאהובים שלנו, איך יכולים להגיע אליך? הכי קל זה בטלפון, 054-4417-400. אפשר לפנות אליי דרך האתר אינטרנט, ifixu.co.il. ובדף הפייסבוק שלך, מאיר פורט. ובדף הפייסבוק שלי, מאיר פורט מגע. באנגלית. מאיר פורט מגע בטנטרה. כן. לא, בעברית. בעברית, אוקיי, אז אני באישי שלך באנגלית. האישי שלי אם אתם רוצים לראות איזה חתיך, אז תיכנסו לאישי שלו. יש גם תמונה מדהימה שלי באתר. אוקיי. ויעלו עוד תמונות בהמשך הדרך. הסדנה של הפנויים פנויות, אנחנו מכינים אותה במקביל. דרך אגב, יכול להיות שגם נעשה סדנה למיניות לגיל השלישי. זה נושא לתוכנית רדיו לעצמה, הגיל השלישי. רדיו בנפרד. אני קוראת עכשיו איזה ספר שנקרא סקס והאישה הבשלה. אני רוצה להגיד לך שחשבתי שאני יודעת הרבה ולמדתי. אז הגיל השלישי... אני מדבר על גילאי 70 פלוס, אוקיי? זהו, אז הגיל השלישי זה משהו שאני באופן אישי... מאוד מאוד מתחברת אליו בזמן האחרון, בגלל כל התמורות שהם עוברים הגיל השלישי. ואני חושבת שזה נושא שצריך להתחיל לגוע בו קצת יותר. רואי, לא נשאר לנו הרבה זמן, אנחנו רוצים לשמוע מוזיקה. אז אני מודה לך, מאיר, מאוד. היה לי ממש נעים. רואי, כרגיל, כמו בכל יום ראשון, היה לי ממש כיף להתארח באולפן שלך. אני מזכירה לכם, עניינים מעניינים, יום ראשון, בין 10-12. היום מתארח אצלנו מאיר פורט, חפשו אותו בגוגל ובפייסבוק. סדנאות טנטרה. אנחנו נשמע את... מתי נתנשק? ושיהיה לנו המשך שבוע נפלא. מתי נתנשק? אוהב אותך לנצח. הבאתי לך פרחים. יין ותפוזים מתי נתנשק? את משהו מיוחד מאוד
ואני יצירתי והדין וסמכותי מתי נתנשק? דיברנו כל הלילה תשוקה גדולה במסווה של רומנטיקה נקרא את החולצה ממך תיעלם עדינות אמת קטנה תעמוד זקופה אופס אני גומר אופס היא לא הספיקה עושה עצמי פלידה מתחת הרבה שתיקה בלון נעשה בי זה סיפור גדול גדול, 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 קטן, קטן, קטן מאוד.